שלום חברות, שלום חברים, אתם על הווידאו-קאסט של תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, אני שר גמזו, וזה הפרק השני בסדרה, בואו נעסוק בקונצרט בנטל סולטן, בואו תתארח נסרין קדרי, יחד איתי כאן היום, מעשר תום כהן, מה שלומך? שלומי מצוין, תודה. צריך לתת איזושהי הקדמה נראה לי לפרק הזה, והיא עוסקת בהיסטוריה המשותפת של נסרין והתזמורת, נכון? חד משמעית, ניסרין קאדרי, אני יכול לומר בשמחה, בגאווה, היא באמת אחת הדמויות שמלוות את התזמורת דרך ארוכה, ובמהלך השנים שאנחנו יוצרים ביחד, שאנחנו נפגשים, האינטרוולים האלה שעוברים, שני הצדדים השתנו המון. ועשו המון זוזות והגיעו למקומות חדשים, ו ואני חושב שיש איזה משהו בהפריה ההדדית הזאת. אני יכול לומר, בכל מקרה, באופן אישי, יש משהו מאוד מאוד חזק בחיבור של נסרין והתזמורת, עוד מ מ מהימים של המופע אום כלתום לנצח. נסרין קדרי הייתה הפעם הראשונה שבו התזמורת ניסתה לבצע מוזיקה מצרית. ו... והיו בתוך התזמורת, בזמנו, המון אנשים שהתנגדו לזה ואמרו, זה, זה לא ילך, זה, יה... זה, זה, זה... זה לא הקהל שלנו, זה לא יעבוד, בטח לא בפורמט הזה, זו הייתה פעם ראשונה שבתזמורת הופיעו כלי נשיפה, חצוצרה הטרומבון והסקסופון, דווקא במופע הזה. והוא היה הצלחה מסחררת משום מקום, בזמנו שני זמרים צעירים ולא מוכרים, נסרין קדרי מצד אחד וזיו יחזקאל מצד שני, היא הייתה אז ערבייה מוסלמית מהצפון, לא מוכרת, הוא היה יהודי חרדי, לא מוכר כאן מאזורי הזה, והשילוב הזה שלהם ביחד ולחוד ייצר איזה מין תמהיל שקודם כל בזמנו... אומנם מתחת לרדאר לחלוטין ברמה התקשורתית, אבל חרש את המדינה. זאת אומרת, רק באשקלון הופענו עם המופע הזה חמש פעמים. <אז> <אז> כשאנשים מכל ה... גם, גם מהקיבוצים, גם מיישובים ערביים באזור, וגם מאשקלון, אשדוד, מגיעים לראות את המופע הזה וממלאים את האולם. ולאחר מכן, כל הצעדים שעשינו ביחד עם כל אחד מהם, אבל ספציפית עם נסרין, באמת היו, היו צעדים היסטוריים, זאת אומרת, הפעם הראשונה שהופענו בצרפת הייתה ביחד איתה, וגם עם זיו בפסטיבל הפול ז'ורנה, הפעם הראשונה שהיינו בארטה, שנחשפנו למיליוני צפיות ברחבי אירופה, הייתה איתה הפסטיבל מקודשת, איתה ועם זיו יחזקאל בקהיר ירושלים, ואחר כך בקולנה היא חזרה. יש לנו איתה מערכת יחסים מאוד... מאוד ארוכה ואוהבת ומתמשכת, ואני חושב שעכשיו, כשהיא בשיא הצלחתה, וכשהתזמורת היא תזמורת מובילה, וכל השילוב הזה, פתאום להפגיש את שני הכוחות האלה שוב, זה משהו שאני מאוד מאוד מתרגש לקראתו. אני מרגיש שהם כאילו נסרים והתזמורת נעים בקווים מקבילים, כי אתה דיברת על התפתחות, לי זה מרגיש כמו העמקה כזו. נסרין היום היא, היא זמרת ומגישה עמוקה יותר ממה שהייתה לפני עשר שנים, ונאמר, המבע המוזיקלי של התזמורת הוא עמוק יותר ממה שהיה לפני עשר שנים. <אז> אני חושב שזה באמת, זהו זה, זה, זה גם העמקה, אבל זה באמת איזשהו, זאת אומרת, כל צד צריך גם את הצד השני בשביל לעשות את העמקה הזו. כי כשנפגשנו בפעם הראשונה, אז נסרין לא הבינה בכלל מה זה תזמורת ואיך זה מתפקד. הדבר הזה, ואנחנו מצד שני, אני לא, לא הכרתי ולא ידעתי בכלל, לא היו לי את הכלים להסביר לה איך ומה, ו, והתפתחה בינינו איזושהי שפה שהיא, שהיא טלפתית, שהיא הרבה פחות... אני יכול לומר לך, אתה יודע מה, אני, אני אגיד את זה כך, כמה שאנחנו, זאת אומרת, מספר הפעמים שבילינו כחברים, ש, שיצאנו לבלות או שנפגשנו, שניהלנו שיחות שלא קשורות למוזיקה, הוא אפסי עד לא קיים. ועם זאת, אני מרגיש שזו אחת הנשים שמכירה אותי הכי טוב בעולם. כלומר, היו לנו רגעים, היו לי ספציפית איתה רגעים על הבמה שאני נוצר בלב ברמה של לספר לנכדים שלי את הביצוע שלה לדארת אל הים במשכן לאומנויות הבמה באשדוד, אני לא אשכח בחיים, ואני די משוכנע שגם היא לא, כי היא פרצה בבכי על הבמה, זאת אומרת, באמצע השיר. כלומר, היו לנו רגעים... Euh, מין פסגות אומנותיות, ש, שבגלל האנשים שאנחנו, גם היא וגם אני, uh, uh, והתקופה שאנחנו חיים בה, וה, והחברה שלנו זה, קשה תמיד, לא, לא, כאילו, לשייף את הציניות מעלינו. ואשכרה היו לנו רגעים, היא ואני, ביחד, uh, וש... שהם רגעים רגשיים שנחרטו לי עמוק בגוף, ושאני מאוד מאוד מצפה לשחזר אותם, או, או לייצר חדשים כאלה כבר. זה, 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 זה קצת כמו למקום הבא, שכאילו טבעי מאוד לשאול עליו, למרות שבדרך כלל אף אחד לא מצליח לתת עליו תשובה טובה. זה איך נאמר משמרים את הקסם הזה, או יותר, שאלה תה, יותר פשוטה תהיה, איך לא ממחזרים את אותו הקסם, או ממציאים את הקסם הזה מחדש בכל מפגש אה, מחודש של תזמורות ונסרים. אז נראה, אז יש תשובה פרקטית, ויש, אה, אה, ויש תשובה שיותר אה, פילוסופית. Uh, uh, ברמה הפילוסופית, uh, אני יכול לומר לך, uh, uh, אנחנו אנחנו קודם כל כל הזמן משתנים וכל הזמן צוברים גם המון חוויות בעולמות אחרים. זאת אומרת, אנחנו לא חיים באותו בית, אנחנו נפגשים פעם בכמה שנים ועושים את הנפגש הזה כשכל אחד מגיע עם מטענים חדשים שהוא מגיע כך שלצורך העניין, גם אם היינו מבצעים את אותו רפרטואר בדיוק, אז, אז היינו מבצעים אותו אחרת. ברמה הפרקטית, אני יכול לומר לך, וזה דיון מאוד מאוד רלוונטי לקראת הסדרה הזו, אנחנו לא מעוניינים לחזור על עצמנו. זאת אומרת, יש, יש באמת, זאת אומרת, ההבנה שלא נבצע את אינטה עומרי, למרות שסביר להניח שחלק מאוד מאוד גדול מהקהל שיבוא אל המופע הזה, מצפה, אפילו שנפתח בשיר הזה, זאת אומרת, שכך יתחיל הקונצרט, היא הבנה שחלחלה אלינו בגלל שדי, עשינו את זה, הוצאנו דיסק כזה ביחד, זה כבר, זה מאחורינו, אנחנו רוצים לעשות משהו חדש. ואנחנו באמת מנסים, בבנייה של הרפרטואר של הקונצרט הזה, ללכת בין הטיפות, זאת אומרת, מצד אחד לא לעשות מופע רק בשביל עצמנו. לא לעשות מופע שאנחנו רוצים רק את הדברים הזה, אנחנו רוצים מופע שהקהל יבוא ויקבל אה, אה, את השירים שאוהב, מה גם שהביצועים של נסרין השירים האלה, אצלי בכל מקרה, אה, אה, בין אם אנחנו מדברים על אינטה עומרי, בין אם אנחנו מדברים על עווזל אה, פלפילו, או, או ים ספר ווחדק, זה הכל ביצועים שהם חרוטים אצלי אה, אה, בלב, לא פחות מהביצועים המקוריים. והביצועים המקוריים הם איקונים, כאילו הזכרת שירים של אום קולטון של פריד, אה, אה, להשוות את נסרין אליהם זו מחמאה אדירה. אני, שוב, אתה יודע, אני מאוד מאוד נזהר, אבל אני אומר את האמת, אי אפשר להסתיר את זה. אני, אני, אני מעריץ. כאילו, אני, מבחינתי, יש באישה הזו משהו ש, שיצא לי לפגוש, לשמחתי, למזלי, יצא לי לפגוש כמה פעמים במהלך הקריירה שלי, אבל הוא מאוד מאוד נדיר. וכשאתה רואה אותו, אתה יודע שהוא קיים, ויש בה איזה משהו, היא, היא פותחת את הפה על הבמה, והיא, מבחינתי... א', <ארף> היצור היפה ביותר שקיים בעולם באותו רגע, אבל מעבר לזה, היא כאילו שולחת יד ונוגעת בי איפשהו עמוק בתוך הנפש. ואני חושב שיש משהו בשיתוף הפעולה שלנו, שגם ככל שאני מרגיש שאני מצליח יותר להוציא את זה ממנה, והיא מרגישה ש... שהיא יותר טובה איתי, אז הסינרגיה הזו כאילו... זה אומר שלקראת סדרת הקונצרטיבית אתה מצפה להוציא מנסרין משהו חדש, לגלות עבור הקהל בתוך נסרין איזשהו משהו שלא, שהוא לא ראה בעד עכשיו? תראה, אני, אני בטוח, בגלל שאני הכרתי כמה ורסיות של נסרין בחיים. הייתה את נסרין הראשונה שהגיעה אלינו, שהייתה בעצם זמרת מאוד מאוד עסוקה בעולם החפלות, בעולם החמרות, ההופעות, בלילות, במועדונים, שהייתה, נקרא לזה חתולת רחוב, מאוד מאוד מחוספסת, גם ברמת ההתנהלות שלה, גם ברמת העבודה איתה. כשהדבר הברור היה, וזה היה, תמיד היה היתרון העצום שלה על פני אה, אה, המון זמרות אחרות, הקילומטראז'. אתה רואה פה מישהי שמגיל מאוד מאוד צעיר נותנת עבודה. זאת אומרת, מופיעה בכל ערב ושרה מכל הלב ומהרחם בכל ערב מחדש על הבמה, ו, ו, ואין כמו ניסיון בימתי בשביל לייצר אומן שבאמת יודע מה הוא עושה ובאמת יודע לשלוט בבמה ולשלוט בסיטואציה. עם השנים, היא פתאום גם הפכה להיות, קודם כל, היא התמקצעה בתחום הבמה שהוא, שהוא התיאטרלי יותר, כלומר, שזה כבר לא המקום הזה שבו הקהל והבמה הם אחד, אלא המקום שבו יש הפרדה בין הקהל לבמה, ואנחנו מתנהלים כאילו בתוך איזה יקום אחר שבו אנחנו מחזיקים את עצמנו אחרת ומתקשרים אחרת עם הקהל, ואז גם באה פתאום ההצלחה העצומה. שגם בגלל שנסרין כדמות שעברה כל כך הרבה תקרות זכוכית, אז ההצלחה שלה כל פעם היה נראה שהיא הגיעה הכי גבוהה שהיא יכולה, ואז היא הראתה לנו שהיא יכולה הרבה יותר גבוה מזה. ו והשילוב של כל התכונות האלה uh, בא... אני בטוח שיש משהו, גם בעבודה עם התזמורת, ספציפית, שזה הרכב שמצד אחד יש לו את כל יכולות הגרוב, הפופיות, שהיא מכירה מה, מהחומר שהיא מבצעת עכשיו, אבל מצד שני יש לו את כל העומק של העולם המקאם הערבי, וההבנה של המוזיקה הזו מבפנים. השילוב של שני הדברים האלה, ביחד עם החיבור בינינו, לדעתי, חייב להוציא ממנה. משהו שאתה לא יכול לקבל ממנה בשום מקום אחר. ו ובסופו של דבר גם תחשוב, היא חוזרת הביתה. זאת אומרת, היא חוזרת אל החומרים. אם דיברנו על נסרין שלפני 10 ו-12 שנה, שהופיע כל ערב עם מוזיקה ערבית קלאסית בכל המקומות האלה, וששרה את זה אין ספור פעמים, כלומר, חזרה על זה ברמה, על, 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 על הרפרטואר הזה, ברמה שהוא חלק מה ממנה. ואז הלכה ושרה, והשירים שלה היום, אתה יודע, הם, הלהיטים הה, הגדולים שלה, הם שירים שמגיעים מעולם אחר לחלוטין. זה הרבה יותר ביונסה מאשר אום כולתום לצורך העניין. ואז פתאום להחזיר אותה לתוך המקום של אום כולתום, אבל להשתמש גם בכלים שהיא צברה כביונסה, זה משהו שאני מאוד מצפה לו. אם דיברנו על ההתפתחות של נסרין, קודם כל, עם מתריעה, ולזמרות זה, זה עושה משהו, נכון? ההיסטוריה של זמרות שהופכות לימורות, משהו בהגשה שלהן משתנה. מסקרן אותי לא פחות לדעת, מה, מה, מה זה אמור להוציא מהתזמורת שזה, שלא יוצא ממנה בדרך כלל? התזמורת שלנו, מכמה סיבות, גם בגלל הצורה שבה אנחנו עובדים, וגם בגלל ההרכב האנושי שלה. היא תזמורת שמאוד מאוד מגיבה לא, לאומנים שמצטרפים אליה. ו, וכשזה לא קורה, אז זה נוכח ברמה כזו ש, שכל המייקאפ שבעולם לא יכול להסתיר את זה. מצד שני, כשזה קורה, זה מדהים. זאת אומרת, אני יכול לתת כל כך הרבה דוגמאות שאתה, שאתה בעצמך מכיר, שכשהאומן והתזמורת באמת הופכים להיות אחד, וזה לא משנה אגב באיזה סגנון, זאת אומרת, זה יכול להיות מוזיקה טורקית, זה יכול להיות uh, ישראלי לחלוטין, זה יכול להיות קלאסיקה ערבית, כשהאומן והתזמורת לגמרי שם, הם זזים ביחד, הם נושמים ביחד. ו ושוב, אם נסרין, באמת, סליחה שאני נשמע כמו איזה מעריץ נלהב, אבל אם נסרין זה פשוט בעבר הגיע לשיאים, ואני ממש ממש מצפה... לפגוש את הבמה שוב, לטרוף את הבמה שוב ביחד. משהו מיוחד שמתוכנן לסיבוב הזה, למפגש הזה, כאילו, בזה שלא היה בפעמים הקודמות, שאתה מרשה לעצמך לעשות עכשיו שלא הרשית לעצמך בעבר? תראה, עד היום אנחנו למעשה, בכל הפעמים שנסרן הופיע איתנו, מצד אחד, כמו שאמרתי, היא הייתה הראשונה שהבראסק שנצטרף בקונצרטים משנה, ומאז הוא נשאר. Uh, מצד שני, אחד האלמנטים המשמעותיים ש... שיש לנו בתזמורת uh, ושלא היו בפעם האחרונה שהיא הופיעה איתנו, זה הבסטופים. Uh, כן יצא שהיא הופיעה איתנו בהרכב שהיו בו בסטופים בקולנה, בפסטיבל מקודשת, אבל זה לא היה... אל... אלה היו נגנים אורחים. זה לא היה הבסטופים שלנו, שהם... חלק אורגני מהתזמורת. מה בדיוק, שנושמים את המוזיקה איתנו. Mm -hmm. והכניסה וה וה של ידין נדר ושל עדי גיגי לתוך התזמורת וההפיכה של הסאונד שלהם לחלק בלתי נפרד מהסאונד שלנו, העיפה את התזמורת משמעותית קדימה ובאמת יצרה, כאילו הוסיפה עוד איזה נדבך שהוא הפך את הסאונד שלנו למאוד מאוד ספציפי ומאוד מאוד שלנו. ו... והוא באמת עשה עוד צעד לכיוון לזה ל... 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 שהמוזיקה שלנו תישמע עכשווית. כלומר, היא גם נשמעת קלאסית, היא גם נשמעת גדולה, היא גם נשמעת תזמורתית, אבל בו זמנית היא נשמעת גרובית והיא נשמעת עדכנית. אה... אה... מתאפק שלא להשתמש במילים שיוציאו אותי זקן, כמו רעננה או צעירה. לא, בוא ננסה לפרוט את זה כאילו לדמוגרפיה, נגיד. המילה תזמורת, המילה, הביטוי, מוזיקה קלאסית, הביטוי, מוזיקה ערבית. כל אלה כמעט מרחיקים, או, או נגיד מאיימים על קהל צעיר. יש לקהל צעיר מה לחפש בקונצרט כזה? יש לקהל שהוא לא חובב אדוק אה, של מוזיקה ערבית או של קלאסיקה ערבית לחפש בקונצרט כזה? אז תראה, אז, אז האמת היא שהתשובה נוגעת בדיוק בליבת העשייה שלנו בכלל, ו, והקונצרט הזה אמור להיות דוגמה מובהקת לזה. השפה שלנו, אחת המטרות שלה, השפה המוזיקלית שלנו, אחת המטרות שלה היא לייצר מצב שבו אם אתה... מעריץ של מוזיקה קלאסית מצרית מהבית, ומכיר את כל השירים בעל פה ומכיר ביצועים שונים של כל אחד מהשירים, כשתבוא ותשמע אתה תזמור את התזמורת מבצעת, זה בשפה שלה, בעיבודים שלנו, עם האינסטרומנטציה שלנו, אתה אמור להעריך מאוד את התלבושת החדשה שהיא קיבלה. אתה אמור להבין שהחיבור הזה הוא חיבור לא מלאכותי, אלא חיבור שמגיע ממקום עמוק של הבנת המתודות המוזיקליות והתחה שלהן. עם זאת, אם אתה לא מגיע בכלל, אם לא שמעת מעולם, אם אתה אדם שפעם אמרו לך, מה, אום כלתום זה קלאסיקה, פתחת יוטיוב, שמת אום כלתום, ולא הצלחת להבין למה, על מה, על מה מדובר, מה, מה אני אמור לחפש, אז אנחנו ב... בצורה שבה אנחנו, בצורת ההגשה שלנו, אנחנו בעצם מדלגים לך על המרווח האסתטי הזה, ש, שנמצא בכל סגנון מוזיקלי למעשה, שקשור גם באיכות הקלטה וכדומה, אבל גם בפשוט, בראייה שונה של, של מוזיקה, של איך כותבים ואיך מבצעים ואיך מתייחסים למוזיקה. ועל ידי זה שאנחנו מגשרים על הפער הזה, אנשים שלא צרחו מעולם קלאסיקה מצרית, ערבית, יכולים בקלות מאוד להתחבר אליה, במיוחד כשהאומן שעומד במרכז כל הדבר הזה, זה כוכבת מאוד מאוד גדולה שהם מעוניינים לשמוע אותה עושה דברים חדשים. Uh, עוד, עוד דבר, אגב, ש, שעוד, עוד נקודה ששווה לציין בקונצרט הזה, זה באמת uh, נגן אורח שמתארח אצלנו, זו כבר הפעם השנייה, הוא היה איתנו גם בעונה הקודמת, בקונצרט עם זיו יחזקאל, שהזכרתי בהקשר של נסרין uh, וויולט סלאמה, אמג'ד uh, מריח, נגן okay. האקורדיון, האקורדיון ה, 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 שמגיע אלינו, הדרוזי שמגיע אלינו uh, מהצפון, נגן מדהים, מעבר לזה שבן אדם uh, יוצא דופן, אבל באמת, uh, uh, מצליח, אפרופו השיחה שלנו על, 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 על סאונד של פעם וסאונד של עכשיו, מצליח גם להישמע אותנטי לחלוטין, ועם זאת הוא לגמרי מתקשר ומתפקד בתוך הסיטואציה המודרנית בצורה שמייצרת סאונד ש... שאותי באופן אישי מגניב. לקראת <אח> סיום... אני יודע שיש איזושהי משימה שהתזמורת לקחה על עצמה, גם אם לא באופן רשמי, של להיות חלק מהניסוח של סאונד ישראלי, או טיפה להתעסק בשדה הזה שנקרא מוזיקה ישראלית ולנסות להגדיר בערך את הגבולות שלו, גם אם לא לגמרי קבועים. יש איזושהי זווית ישראלית לקונצרט מהסוג הזה? קלאסיקות מהעולם הערבי, תזמורת שלא מנגנת מוזיקה ישראלית כזה, אתה יודע, בהגדרה המוכרת? תראה, דיברנו לפני שהתחלנו לצלם על סבא שלי, זיכרונו לברכה, על סבתא שלך. מבחינת סבא שלי, eh, שלא היה אדם דתי בשום צורה, eh, אבל היה אדוק eh, ביחסו ל... אתה יודע, ידע בעל פה את כל השירים של אום קלתום, עבד אל-והאב, עבד אל-חלים, פריד אסמאן ועוד. Eh, מבחינתו, המוזיקה הזו, וגם מבחינתי, כמישהו שצרח אותה אצלו בבית, זו ארץ ישראל הישנה והטובה. כלומר, אתה יודע, אנחנו יכולים ללכת גם למקום של הסרט הערבי שריתק את כל בית ישראל בשעה חמש <אח> בערב, יום <אח> שישי, לא היה איש ברחובות וכולי. אבל ממש ממש ברמה המוזיקלית, זאת אומרת, אה, אה, המוזיקה הזו, בהמון מובנים, היא פס הכל של הילדות שלי בשכונה שגדלתי בה בבאר שבע, ועל אחת כמה וכמה כשאני הולך אל הדור של אבא שלי, אתה יודע מה, אבא שלי פחות, סבא שלי. <אח> סבא שלי, זיכרונו לברכה, ואז אני. ואבא שלי כאילו דרכנו בעצם חזר לזה. אבל, אבל זה לחלוטין, זאת אומרת, מעבר למשמעות ה... לא רוצה להשתמש במילה פוליטית, אבל המשמעות ה... סוציולוגית שיש לזה, כלומר, השכבה הזו שאנחנו חולקים, השכנים שלנו, שבה, אתה יודע, סבא שלי גדל בעיראק, זו המוזיקה שהוא אה, אה, אהב לשמוע, זו, זו השפה שהוא דיבר בה, אלה, אלה, זו, אלה המטאפורות שמדברות אליו, זה הסגנון שמושך אותו, אה, אה, ואת זה הוא העביר אליי, גם... אה, אה, ב, על, על ידי לימוד ועל ידי uh, האזנה משותפת ו, והסברים, וגם ב-DNA, פשוט, אתה יודע, בדברים שהם לא, בדברים שהם לא מדידים. ו, ומבחינתי, המקום של פריד אל-אטרש בתרבות הישראלית הוא לא פחות משמעותי מהמקום של השלמת החסר. אני מנסה לחשוב על איזושהי מוזיקה רוסית קלאסית שהגיעה עם העליות הראשונות, אבל אין לי שום שם שאני יכול לשלוף ככה מהשרוול. הרבה ממה שהזכרת הוא כמעט פרקטיקות דתיות של שינון. אמרת, הזכרת את סבא שלך, אני חשבתי על הרב עובדיה שהיה יושב וכותב את המילים של כל השירים האלה. יש איזשהו משהו שהוא... כמעט אלמנט דתי בתוך הדבר הזה, זה לא רק תרבותי. ניסית למצוא את המילים ולהגיד, זה היה העולם שבו הוא חי, או כזה, או עולם רפרנסים. זה כמעט כל עולם הרוח שסביב זה, זה רלוונטי להיום? כאילו, אתה אומר שסבא שלך העביר את זה אליך, אני יכול להבין את זה כשאתה מדבר על זה, אני מנסה לשים מילים סביב זה, זה לא ממש מסתדר לי. אתה מצליח לעשות את זה? תראה, אין ספק שאנחנו חיים בעולם... שבו האזנה ליותר משלוש דקות מוזיקה mm -hmm. היא משימה מורכבת עבור הרבה אנשים. ובשביל טקס, נקרא לו רוחני, אוקיי? בשביל לא להשתמש במילה דתי, שהיא מילה טעונה. בשביל טקס רוחני, שלוש דקות זה לא מספיק. בשביל לעבור חוויה, שלוש דקות זה לא מספיק. עכשיו, גם, גם אי אפשר לבטל פה את האלמנט הטקסטואלי גם. כלומר, הרבה מהקהל, אה, לצערנו, שלא ישקיע וייכנס אל התוכניה, שאנחנו טוב, עושים, כל הכבוד לך על זה, אגב, אה, התוכניה עם כל המילים של כל השירים, הן אה, מתורגמות לעברית, אה, מי שלא יעשה את זה מפספס אה, נדבך חשוב. אנחנו מדברים פה קודם כל, בשירה גבוהה, בעוצמות של רגש שמי כמונו... מעוניין ו ואוהב וניזון מהדרמה הזו, מלהכיל את כל העוצמה של הרגש הזו. ו והמוזיקה הזו, בין השאר, בגלל שהיא ארוכה, בגלל ש שמדובר ביצירות שהן יצירות מסה, זה לא בית ופזמון. זה, זה, אתה, אתה עובר מסע, אתה עובר תהליך. ואני מסכים, זה, אתה צריך לבוא מוכן לזה. אבל אתה יודע, כשאתה יוצא למסע, אז עדיף שתבוא עם נעליים נוחות ומימייה. כאילו, זה, זה, זה... אתה צריך להבין שאתה בא למסע כזה. מצד שני, התפקיד שלנו, ובטח אה, אה, נסרין וגם אני, אנחנו שנינו אנשים, ואני חושב שזו אחת הסיבות שאנחנו מסתדרים כל כך טוב. אני לא רוצה לבחור, אני חושב שאמרתי את זה גם בפעם הקודמת שדיברנו, אני לא מעוניין לבחור בין בידור לאומנות. אני לא רוצה לעשות, אני לא מעוניין לעשות בידור. שהוא לא אומנות, אבל באותה נשימה, אפרופו המסע וכל המילים הגדולות, אני לא מעוניין לעשות אומנות שהיא לא בידור. כן, כי מסע זה שברי מאמץ, זה, כן. זה הבלון, זה כזה, אני רוצה להאמין שזה כיף. לא, שריכף. אני רוצה טיול שנתי, כן, אני רוצה אכסניה, <laughs> <אני>, כן. אבל אני שווה צחוקים. ואני למעלה. <laughs> <laughs> וזה משהו שנסרין ואני מאוד מאוד חולקים, ובגלל זה אני שמח להזמין, אתה יודע, בלי, בלי חשש מהתגובות, את... את כל מי ש, שבכלל חושב על זה לרגע או מהסס, בואו, אתם לא תתחרטו, זה, זה, אתם תעברו את המסע הזה, מצד אחד יעברו להם שעתיים, אתם לא תשימו לב שזה עבר, ועם זאת אתם תצאו אחרים. היית אמור את החלק הזה לעשות בפנייה למצלמה ולהגיע ישר לקהל, בוא נעשה כאילו זה היה ככה. אוקיי. ונסיים את זה כאן, כי נראה לי שיותר גבוה מזה לא נגיע. תודה רבה לך, מעשר תום כהן. תודה לכן וגם לכם, הצופות והצופים. אני שר גמזו, זה הווידאו-קאס של תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, ואנחנו ניפגש בפרק הבא שעוסק בשירת המגרב, להתראות.